על הקנון רבי שלמה נחמיאס. בזמנו קראו לו שלי סעייד, ואני למדתי איתו מגיל 5 בתלמוד תורה, ואחרי זה למדנו פה ביחד, היינו ביחד בחדר, וממנו פעם ראשונה שאני בגיל 15 שמעתי על המושג הזה שנקרא בקשות. היינו בחדר שם מאחורה עם אשר ועם ירון כהן. אז זה רבי שלמה סעייד, הוא נחמיאס. אגב, הוא מלמד ברננות, מי שרוצה ללמוד מוזמן אצלו. אלאוד ואבו זוקי, מאיר גבאי, בוגר הישיבה. השבוע אני קניתי ממנו עוד והוא צריך להגיע אליי. על התרבוקה, דוב שילת, תלמיד הישיבה הגבוהה. ועל הכינור ציון בדים ממעלה אדומים. סאונד, תאורה והגברה, חברת אחיה מידד, עודד, חמדי וארון מאיר. אנחנו מאוד מודים כמובן לרב חיים סבתו שמכבד את הערב בנוכחותו, ולרב אליהו אוזן שהוא חזנו האהוב של הרב עובדיה יוסף ומבחירי החזנים בארץ ובעולם. תודה רבה. אנחנו מזמינים את הרב יהודה לוי, רב הבית כנסת הספרדי, שאינו נוכח כרגע, ואמרנו לא נערך בדברים, ורוצים לשמוע מוזיקה. וכעת אנחנו נעבור לקטע הבא, בכבוד. Oh, my God.
אומנות.